תגידי משפט בבקשה. It is Wednesday. True. אוקיי. תסגרי דלת. בקול. תגידי יותר חזק. What is the month? Aha. Is it January? No. Yes. כולם. January. יפה, אוקיי. What is the day? Date. We said the day, the month, and now what is the date? No. Again, Sapir. 20? 2014. 24 you say? 2014. No, 20. איך אומרים 2 לספור? How do we say it? 22nd. נכון מאוד. Okay, 22nd. Okay, so Sherelle will write it. Teacher Sherelle will write it on the blackboard. But you are not writing. You are not writing. You are only looking at the blackboard, okay? And at the teachers. No? Okay. Please check if she's writing well, okay? היא משחקת משחק, תמצאו טעויות. Good. Now, have you noticed something? Anything is wrong here? E and not, instead of E, what do we write? No. Instead of E, she said. Sapir? A. A, not H. Okay, where is A? Where is A? בבקשה, לירון. הראשונה? כן, זה J, the first one. After J, they say, is she right, Shirel? Oh, is she right? So, just erase it. E, after J, E, and put it A. Good, very nice. Go on. So. היום אנחנו לומדות נושא חדש. There are. Not on the table. Yes, sorry. On the table. יותר למעלה. תעשו. Good, very nice. מי יכולה להגיד מה ההבדל בין there is ל-there are? עדן? there are זה ברבים, יפה. זה גם מגלים לך. She's prompting. זה גם ליחיד וזה גם לכל מיני דברים. לא, בסדר, יחיד ורבים. אוקיי. are. תבקשו מכיתה להגיד אחרי. זה after. לא, שהם יגידו, יקראו אחריי. Reading after me. Read after her, okay? There are. There is. יפה, אוקיי? מי יודעת מה זה?
נראה לי שהם לא שמעו אותך, עוד פעם. אני יודעת מה זה זר. there. שוב, ספיר מגיע לפרס, כן? שכאילו מתכוונים לאנשים כאילו... לא. שמתכוונים לזה. לזה מה? אוקיי. אני לא סתם ציירתי שולחן ושמים דברים עליו, there is או there are. מה מתכוונים? נו, היא יותר קרוב, נכון? קרובה מאוד. לא משנה, מתחת או על, אבל אתן קרובות. ממילה אחת תגידו. אדווה יודעת. לא, זה מקום. אז למה? שם, נכון? מקום. אוקיי, there is and there are. אוקיי, good. תמשיכו, girls, very nice. רק אני אתקן קצת פה. אני אשים ככה. there is פה. וזה רע מתחת, שיהיה פה משפט. אוקיי? בבקשה. לא משנה באיזה סדר. תכתבי בטוש. לא משנה. ובטוש. איפה ש there is. תכתבי A. אוקיי, good. An apple. כי המילה מתחילה באות גדולה, אוקיי? באות ניקוד, סליחה. Good, very nice. נו? אוקיי, הבנות הן לא רעות, תזוזו קצת. אוקיי. מי יכולה להקריא את המשפט? יופי, הרבה מצביעות. נו? לא, היא רוצה שאת כל הכיתה, את מדברת בשביל כל הכיתה, נכון? לא סתם. היא אומרת נכון, אבל לא שומעים. מי שיכולה יותר חזק יכולה להגיד? מי? Who is that? אורל, כל הכבוד לך. עוד מישהי? נו, מצוין. אוקיי, good, very nice. אבל אפשר להוסיף, אפשר אני? There is an apple on the table. Okay, so now in plural, ברבים. מי יכולה להפוך את זה לרבים? יפה, כל הכבוד לכם. אצבעות, אצבעות, הרבה אצבעות, יפה. נו, נוי. מה בסוף? apples? תגידי, למה את מתביישת? apples. איפה, נוי? There are apples? לא, there are apples? On the table, thank you very much. אוקיי. מיקה, את משתתפת? בבקשה, מיקה, עדי. דליה? מעניין אותך? כן? את מבינה? יופי. לא, את מבינה? מה... יופי, מצוין. אוקיי. אוקיי, good, very nice. בננה, מילה שמתחילה לא בעוד ניקוד, נכון? לא צריך את זה. אני רוצה לצלם אתכם גם. אוקיי, quickly, girls. There is a banana on the table. אדווה מצוין. תגידו לה.
אקסלנט. הנה, המורות אומרות שאקסלנט. כל הכבוד לך. ממש, נו. לא, היא אמרה כבר ביחיד. עכשיו? בננס, נו. There are, תחליפו מילה אפל לבננה, כי לא מבינה. אם היא אמרה נכון, תחליפו מילה, אוקיי? אם לא, אפל תורידי, אוקיי? Good, very good. מי עוד יכולה להגיד משפט הזה? אני רוצה שעדן, עדן, תגידי, את לא משתתפת בכלל, בבקשה. תגידי אחריי, there are. יפה. אותו משפט תגידי, אותו משפט, the same sentence. אוקיי, good. נו, בוק. תזדרזו. תגידו. אוקיי. Is it right? לא. Is it right? Why isn't it right, ספיר? Just tell us. כי זה לא מתחיל באות... נו, היא אמרה, book. אבל לא אומרים כי זה לא מתחיל במילת ניקוד, באות ניקוד. תסבירי לה. דווקא כשהמילה מתחילה באות ניקוד צריך לכתוב N. דוגמה? דוגמה... There is an apple. An apple, אוקיי. וההפך שלו, אות ניקוד? book. את תלמידה מצטיינת, פשוט התבלבלת, אוקיי? אז כי זה נושא חדש, זה קצת יותר קשה. בנות, בבקשה, מהר. תורידו תמונה. שתי ספרים יש, תוסיפו עוד ספר. זה, איך קוראים לזה? There are books and tables. Not in the table. No, לא ליד. על השולחן הם, נכון? On the table, וספר אחד מתחת. אז אפשר אני אגיד משפט? There are books on the table and under the table. Is it right? Am I right? Yes. Excellent. Good, thank you very much. אוקיי, נו. יש לכם עוד מילה? יחיד, קודם. Okay, please look at the board. Here is another picture. Another picture. There is a pen on the table. רבקה, כפיים. Good. Thank you very much. לכולם כפיים מגיעים. Okay, stop. There are pens on the table. Excellent. Thank you very much. Really. כפיים לכולם, אני אמרתי די, לא כל פעם כפיים. בכפיים לוקחים את כל השיעור. Okay, good, very nice. And now, girls, is it all? עכשיו אתן צריכות לכתוב שני משפטים במחברת על כל... אוקיי, אז בואו נעשה את זה ביחד. Thank you very much, girls. כפיים למורות שלנו. נראה לי שפרזנטציה כזאת הייתה מאוד יפה. You have done a nice presentation. Put all the pictures and all the words on the table. We will use them somewhere else, okay? And now I will continue the lesson. Girls, please open your notebooks and write down the date. Class notebooks, not homeworks. Class notebooks, okay? Write down the date and then we will put all the sentences. Class notebook.
Yes, yes. כן, מהר, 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 מהר. זהו. לטלפון אנחנו אומרים ביי. ביי למצלמה. ביי, ככה, ביי.